עכשיו, שקד אמר פה משהו, וגם פה כתוב במצגת משהו. כתוב פה שהשניים הבדל ביחס מתחים של 1 ל-1. אוקיי? הנושא הזה של מה יחס ההשנעה בשניים הבדל, הוא לא חייב להיות 1 ל-1. במקרה הזה פה הוא 1 ל-1, כי אני רוצה להפעיל צרכן שמחובר לשקע של 230 וולט. אז אני רוצה להכניס 230 ולהוציא 230. בסדר? החוק מתייחס לערכי מתחים שמותרים לשניים הבדל. אז הערכי מתחים, החוק אומר שראשוני של שניים הבדל, מתח ראשוני, 22, לא יעלה על 1000 וולט. והיציאה 500 וולט, לא תעלה. כל מה שנמצא בתוך הריינג' הזה תעשו מה שאתם רוצים. בסדר? זה לא אומר שזה מחייב 1 ל-1, זה אומר שזה צריך להיות משמעות. ברגע שאתה מחבר את זה, אתה עושה הרקת שיטה. רגע, שנייה, אז שנה היא 24. גם סוג של מבדל? אז רגע, זה החלק החשוב. האם כל שנה יכול להיות שנה מבדל? שאלת השאלות. תשובה? לא. בסדר? למה? כי קודם כל שנה מבדל הוא לכשעצמו, הוא בנוי בצורה של בידוד מוגבר. אם תשימו לב, כאן, יש לי כאן מעטפת פלסטיק. כאן יש לי פה ציפוי מבודד. בסדר? בשנאים רגילים אין את זה. בשנאי רגיל אתה יכול לגוע בסליל. בסדר? מאוד מאוד חשוב. זה עכשיו אתה אומר שמים את זה בכל אחד יותר צרכן. רגע, תכף נראה מה החיסרון של השנאי. בסדר, אז קודם כל, לא כל שנאי יכול להיות שנאי מבדל. בסדר? שנאי מבדל בנוי עם בידוד מוגבר. מה זה? כן, אני רואה פה ממש פלסטיק. כן, אתה לא יכול לגוע פיזית לגוע בסלילים. בשנאים רגילים, אתה רואה את הסליל בעיניים. עכשיו אתה יכול ממש לגוע בזה. עכשיו תשימו לב שזה מאוד מאוד חשוב, בוחן לפעמים שואל את זה. אתם רואים שיש כאן חיבור להרקה, אתם רואים? מה זה החיבור הזה להרקה? בדיוק. החיבור להרקה זה לא כדי לבצע הרקת שיטה לדבר הזה. החיבור להרקה זה כדי להריד את הליבה של השנאים. במידה וחס ושלום יש פריצה בבידוד של הסלילים, במידה ויש פריצה בבידוד של הסליל, אתה לא רוצה שהדבר הזה יעלה באש או שמישהו יתחשמל ממנו, אז מה שאתה עושה, אתה מחבר את זה לאדמה, ואז במידה ויש פריצה בבידוד של הסלילים, יקפוץ המאז שמזין את אותו שנאי. בסדר? לא, יש פה חתיכת כזה, זה על כל הליבה. בסדר? בשנאי מבדל, מעריכים את ליבת השנאי במקרה ויתפרץ בידוד הסלילים. ולמה שיתפרץ עם מישהו מגבלה של 500 עומס, זה עומס, אין מה עשתה לו ביותר מדי. כן. זה מקרה ויתפרץ מה? בידוד הסלילים. בסדר? חבר'ה, זה, איך זה? איך השיט... אחלה דבר, לא? עכשיו אתה עושה דבר כזה. זה רק לצרכן אחד. זה אתה אמרת. לא, צריך להשתמש במשהו לצרכן אחד. קראת את משהו. זה אמרנו בחדרי הבטן. כן, אז קודם כל השימוש של זה נפוץ מאוד בחדרים שיש בהם לחות מאוד מאוד מוגברת. מקוואות, חדרי אמבטיה, מקלחות, דברים כאלה. תלכו להצטדיון תל אביב למרכז לאמנות לחימה, קומה שנייה, יש שם למעלה את המקום הזה שעושים שם גוף תאילנדי. כל המקלחות שם, יש לך שנאי מבדל ככה, על כל מיני. שנאי מבדל, אלא אם כן זה יתחלף מאז, זה לא יתקדם. למה אנחנו צריכים בעצם לעשות את זה ולהגיד אנחנו לא נעשה לעשות, חשבית או מצריך?
הדבר הזה, תשים לב, שהדבר הזה מונע התחשמלות, ואתה שומר על איכות החיים שלך במתקן. יש לך עכשיו מכשיר שהבידוד שלו נפרץ. לך לא יקרה כלום אם תיגע בו, והמתקן שלך יעבוד תקין. אז רק בשביל שהמתקן ימשיך לעבוד. מה, לא תענוג? איזה כיף זה. בסדר? אז הדבר הזה עובד קסם, אבל יש לו חיסרון בולט אחד. החיסרון הבולט שלו זה שאסור בתכלית האיסור להשתמש בו ביותר מצרכן אחד. בסדר? בשנה עם הבדל, אסור, א', אחד, לבצע הרקת שיטה. 2, לחבר יותר ממכשיר אחד. שום פנים ואופן. למה? אם עכשיו יש חדר כושר, כמו שאמרת, גדול, זה חדר שלם בשביל הם זה. שמו שנה עם הבדל לכל מנורה, כן. תלך, תפתח את התקרה פריקה. על כל מנורה שיש בזה, יש בתקרה, יש בתוך קופסה, יש שניים. זה ממש לידו פיזי? כן. אבל אם אתה לא פה משהו כמו חומר. שימו לב שהשנאים מאוד חשוב, אוקיי? המרחק בין השנאה לצרכן מאוד מוגבל. אמנם זה יחסית מרחק גדול, 10,000 מטר, בסדר? 10 קילומטר כמעט אם אני לא טועה, בסדר? כאילו שהמרחק הלוך וחזור, זה אומר 5,000, אוקיי? זה מרחק יחסית גדול, אבל אסור לעבור את זה בגלל שמפה והלאה יש גם מה שנקרא, יש מתח קיבולי, ואז בכל אופן אפשר להתחשמל ממנו, אז גם זה מוגבל למרחק. אנחנו לא שם עדיין. אבל אם אני שם אותו בבקר, אז אני יכול לשים אותו על לוח שלם סתם שמפעיל 200 מזגנים. אתה לא, בשום פנים ואופן. שום פנים ואופן. בוא תראה למה. אני הולך. רוצה לתת לך פיצוץ. גם מה התעייפת? או מלמד? חבר'ה, למה אסור שני מכשירים? יריב, אהבת את זה. מה עם זה ככה? אז מה שאתה שם אותו, אמרת לי מקודם, אני שם אותו במערכת בקרה. מערכת בקרה לא נועדה להפעיל, כאילו, לוח פיקוד, כן. סבבה, אז זה לוח פיקוד למשל שמחובר, בוא נגיד, למזגנים. אבל שוב, השאלה אם המזגנים ניזונים מהשנה הזה, כן או לא? לא, הלוח פיקוד ניזון, כאילו, זה בעיה אחרת. אז זה משהו אחר. חבר'ה, שימו לב, למה אסור להשתמש בשני ויותר מצרכן אחד? יכול להיות מצב, מקרה מאוד מאוד מצער, דרך אגב, זה גם קרה פעם, אוקיי, שיש לך שני מכשירים שמחוברים, שבאחד יש פריצה בבידוד בין הפאזה לגוף, ובשני בין האפס לגוף. ואז מה קורה? ברגע שבן אדם אחד נוגע כאן, בן אדם אחד נוגע כאן, בעצם נסגרת אולי תקלה... אבל בו זמנית. מה זה? בו זמנית. בו זמנית, כן, בו זמנית. נסגרת אולי תקלה דרך שני בני אדם. תשימו לב, מכאן לכאן. זאת אומרת, אנשים מתים בזוגות. זה רק מנחוס של החיים. אבל כמה מקרה? והגירה בקומה שלישית הייתה עם המכונת כניסה ובקומה ראשונה עם את המקרב. היד בחיבור וזה סגר את המעגל. אם אתה גם כן, אבל אתה צריך שוב, אתה צריך שיהיה לך גם פריצה בפאזה, גם פריצה באפס. וגם שתיים. לא, אתה אגיד, אתה נוגע בעצמך. כאילו, שתי מכשירים. שאלה, מה היה המקרה עם קומה שלישית וקומה ראשונה? היה, כן, היה מקרה עם המקרר והמכונת כניסה? כן, אבל זה לא היה דווקא, שימו לב שהמקרה שאתה מדבר עליו, זה אחד המקרים הראשונים שזה קרה, זה היה עוד לפני שהייתה הרקת שיטה. לא, אז לא הייתה הרקת שיטה במקום הזה. בגלל זה שני החבר'ה שהיו בקומות בכלל נפרדות, הם נהרגו בו זמנית, כי באחד היה קצר בזה, והשני היה קצר בזה, והם סגרו לה תקלה בינה לבין עצמם. בסדר? אבל זה כאילו הייתה הרקת שיטה בכלל, זאת אומרת, הם היו במצב של הפרד מגן על כל המתקן כולו. בסדר? שזה בעייתי מאוד, כי יש לך מלא צרכנים שמחוברים. אז זה הנושא הזה. אז תשימו לב שהשיטה הזאת היא ממש ממש טובה, אבל עדיין היא קצת בעייתית. יש בה פה הרבה סכנות. יש איזשהו שדרוג לשיטה הזאת, אוקיי? השיטה הזאת נקראת זינה צפה. בסדר? אבל צריך לעשות משגוח. שלום. בשביל זינה צפה זה סמי משגוח, לא? לפני זה לחבר לזה משנץ. רק תשימו לב שוב פעם, אני חוזר.
בשיטה הזאת שנאי מבדל לכל צרכן. בשום פנים ואופן אסור לחבר שניים ביחד. ותשימו לב, כדי להתגבר על הדבר הזה, יש שיטה שהיא טיפה יותר מעניינת. שלום, כל אמרת שאנחנו מתחברים רק שתי מבחנים בלי הערכה. אבל אנחנו מראש תמיד נביא הערכה. למקום עצמו, כן. כן, זה הספיק. תמיד עכשיו תשימו לב, השיטה הזאת זה עוד שיטה להגנה בפני חשמול. השיטה הזאת נקראת שיטה מסוג זינת צפה. ותשימו לב שאלה כבר יש לה שם, אתם רואים כתוב פה I, T. אוקיי, I, זה ראשון isolated, מבודד. האות הראשונה מתייחסת למה? לשיטה. האות השנייה מתייחסת למה שקורה במתקן, טרה. אז תשימו לב שבשיטה הזאת, מה שקורה, בשיטה הזאת אנחנו כן יכולים להשתמש בשנאי מבדל, אוקיי? ובשנאי הזה אני יכול לחבר אליו כמה וכמה צרכנים שאני רוצה, אוקיי? אבל בתנאי אחד, שקודם כל יש לי רכיב שנקרא משגוח, שהמשגוח, התפקיד שלו, מה שאני עושה עם המשגוח הזה, אני מעריק איתו את המכשירים החשמליים שלי. אתם רואים, יש פה איזשהו פס הרקות מקומי, אוקיי? תשימו לב שהפס הרקות הזה והפס הרקות הזה, אין ביניהם חיבור. זה נמצא, זה קשור לשיטה, וזה למשהו אחר לגמרי, אוקיי? בעצם הדבר הזה, מה שהוא עושה, כל המכשירים החשמליים מחוברים לפס הרקות מקומי, שהפס הרקות המקומי הזה מחובר גם כן למשגוח, ואז במידה ויש פריצה מעל סף מסוים, הדבר הזה בעצם יכול לזהות את זה. מה זה? על סמך מה אתה אומר את זה? קראת בספר, זה לא ממש נכון, יש לזה הרבה הגדרות. בסדר? זה יש לך אחד לכל כמה וולטים, תלוי באיזה מתקן, לא ניגע בזה כרגע. אבל תשימו לב שלמשל מה שהדבר הזה עושה, משגוח, ובעצם התפקיד שלו זה להשגיח. מה שזה אומר, זה אומר שברגע שהדבר הזה מזהה שיש זרם זליגה מצטבר מאוד גבוה, אוקיי? זה אומר שכרגע יש סיכוי שכמה אנשים ייגעו באופן בו זמני במכשירי חשמל, ואז מה שקורה, הדבר הזה מבצע התראה, הוא לא מנתק. משגוח לעולם לא מנתק. בסדר? גם אם יש זליגה אחת, גם אם יש שתי זליגות, גם אם יש 3 זליגות, גם אם יש 200 זליגות, משגוח לעולם לא מבצע ניתוק. זה לבוד. בסדר? זה סף, כן. זה שנהיה דסאים. בסדר? הוא תמיד, לא, הוא ממש משמיע התראה מציקה מאוד, צפצופים מטורפים. בסדר? מקוצר מאוד, כן. גם הנדסאים כל כך יודעים הרבה על משגוח, כי הם לא... צריך להיכנס לזה. זה כמו מערכת פוטו-וולטאית, זה צריך להיכנס לזה. מי שעובד בזה, מי שעובד בבתי חולים ודברים כאלה, אז הוא רואה משגוחים כל הזמן. אחד המקומות שמשגוח נפוץ פה מאוד, אני הפעם היחידה, אני חושב הראשונה והאחרונה שצריכה של משגוח, זה שהיה לי איזשהו תיאטרון, שהיה שם תיאטרון זל, איך זה נקרא? תיאטרון היד כזה. כל פעם מעבירים אותו ויש לזה שם, זה תיאטרון דרכים. איפה זה? ברחוב שופן? מה זה? ברחוב שופן, בירושלים? לא, תיאטרון שזז על מסעית. פעם עובר לפה, פעם הולך לשם, פעם הולך לפה, פעם הולך לשם. ושם כאילו אין להם משהו, מקור אנרגיה קבוע. אז הם לא רצו לסמוך על שום דבר, אז הבודק אמר לי, תשמע, תתקין להם פה שיהיה להם משגוח, שלום שלום, אל תבוא לי בחלל. בסדר? רגע, שזה במקום? שזה במקום? במקום כל פעם לעשות הערכה? לא במקום, זה בנוסף. וזה לא, מה פתאום, אתה רואה? אתה מקבל פה את המתח שלך, יש לך שנאי מבדל, שלום שלום, נגמר הסיפור. אבל אני יודע שכאילו אחד יש קרוון, נגיד לך מתפונה, אתה תמיד להעריך אותו, ואתה עושה משגוח, אני לא צריך הערכה? יהיה לך פצצה, לא, זה לא כל כך נוח, זה צריך דורש מיומנות, צריך לדעת איך להפעיל את זה. זה חמון טרטור לבן אדם. נכון, אבל זה שים לב שמי שכדי להחליט אם אתה שם שנאי מבדל או לא, זה בודק בלבד. בסדר, יש פה שיקולים אחרים. שלום, שאלה. כן. אם שנאי מבדל עושה לי רעש, מה יכול להיות? שנאי תמיד יעשה רעש כאשר לא, העולם בו זה רעש. עושה רעש לא של שנאי. רעש. רעש מכני. רעש כבד, לא, עכשיו נניח סתם דוגמה, אני מפעיל שנאי,
נניח, סתם דוגמה, יש לי פה שניים מבדל 230, בחדר הזה, בחדר לידו יש אותו שניים מחוברים לאותם צרכנים, זה עושה רעש היום ונורא, וזה סביל. כאילו, הבנת? אני לא כל כך, קשה לתת לך תשובה מדויקת, כי אני לא בקיא בזה, אבל אני כן יכול להגיד לך ששנאים מוציאים רעש מכני. שנאי תמיד מוציא רעש מכני. ברגע שזורם דרכו זרם, יוצא ממנו רעש מכני. אולי יכול להיות שהשנאי עצמו, הוא לא יודע, לא יושב על בורדים כאלה. אולי לוחות לא מחוברים טוב? לא, בדרך כלל זה צריכים לשבת על בולמים. אם השנאי מוציא לי מתח טוב, השנאי לא נדפק, לא נפרץ כלום בבידוד, סתם הרעש הזה בגלל שזה מכני? זה מכני לגמרי. שומע רעש מעצבן כזה, כמו רעש של מכונת תספורת. כן, בדיוק. זה רעש מכני. בסדר, זה ידוע. כנראה שהוא פשוט יש לו, בדרך כלל השנאים שמים אותם על מין רפידות כאלה, רפידות גומי שלא... מגומי. כן. כמו שעושים עם מזגנים. זה יכול להיות שזה לא תפוס טוב. רק שהם לא עושים את זה. וזה שומע את הרעש של המתחצים כל הזמן. מאוד יכול. בסדר, אז תשימו לב, הרקה שיש כאן, הרקה שיש כאן, זה לא משמש כדי להריק את המכשירים האלה. ממש לא. כי אנחנו משתמשים בהרקה בשביל מה? בשביל להגיע למצב שתהיה לי לועת תקלה שיקפיץ משהו. פה הרקה לא מקפיצה שום דבר. פה הרקה היא רק לצורך מדידה. הכל עובר דרך המשגוח, המשגוח מבצע מדידה כל פעם. בסדר, יש פה איזשהו נגד בוחן, במידה ויש פה איזשהו זרם זליגה, זה זורם דרך הנגד הזה. ואז בעצם המכשיר יודע אם יש פה איזשהו מתח שמסוכן לחיי אדם. אוקיי? ואז מה שקורה הוא מבצע התראה. משגוח לעולם לא מבצע ניתוח. בסדר? הוא רק מטריע. אז תשימו לב שיש לנו... בצפצוף מטריע. איך הוא מטריע? בצפצוף, ממש צפצוף מזעזע. כן. בסדר? בדרך כלל הדבר הזה הוא מגיע, זה בקר, לכל דבר ועניין, אתם ידעו את זה בהמשך. יש לו פה בפנים כל מיני ממסרונים כאלה קטנים, אתה יכול לחבר את הממסר הזה לכל מיני דברים. צפצפה, מנורה, מה שאתה לא רוצה. בסדר? אבל אמרת שאנחנו לא מקבלים את זה להרקה, נכון? אז המכשיר בהמשך בדוק לא מחובר לך? אין פה פחד. אין פה פחד. יש פה, ברגע שזורם פה, ברגע שיש פה עכשיו מגע בין זה לזה, אז חלק מהזרם חוזר כביכול מפה לחברת חשמל. זה הזליגה כאילו. זה הזרם זליגה. ואז בעצם מה שהוא עושה, הזרם הזה כפול ההתנגדות שיש כאן מייצרת מתח. אתה מבין? מבחינתו, אתה, כמו שאמרת, 85 אום לוולט, אז ברגע שהוא מזהה וולט אחד, אז מבחינתו הבין שיש 85 אום של פריצה בבידוד. אוקיי? ועוד אחד, בסוף הוא מבצע התראה. זאת אומרת שאתה בעצם עכשיו מתעלם מתקלה מסוימת, אתה לא יכול יותר מזמן. רגע, שנייה, זה בדיוק העניין. קודם כל, הסיבה שיש משגוח, זה לא כדי להתריע ולהגיד, טוב, סבבה, יש פריצה בבידוד, נדבר מחר. שתוכל לעבוד באותו רגע זמני. בסדר? במקרים כאלה שיש זה, חובה לטפל מיד במקרה הזה. בסדר? בבתי חולים, יש לך משגוח מטריע, אתה מיד מגיע. אתה לסיים כאילו את העבודה באותו רגע. ממש לא, אין לסיים את העבודה אפילו לאותו רגע בכלל. בבתי חולים. בבתי חולים, בדרך כלל מה שעושים... שלא לעצור עכשיו באמצע ניתוח, סתם דוגמה. בבתי חולים, יש להם את הדרכים שלהם במידה ויש עכשיו פריצה בבידוד. אוקיי? אם הבן אדם מספיק מיומן, הוא יכול לדעת מאיפה הגיעה התקלה, ואז לבודד את המכשיר התקול ולהביא מכשיר אחר. ויש מקרים מסוימים שעוברים מערכת חלופית. מה זה? אתה מתריע לו על איזה מכשיר כאילו? לא, זה דורש כבר מיומנות אחרת. תראה, אם עכשיו יש לי פה זרם שזורם מכאן לכאן, ועוד זרם שזורם מכאן לכאן, ועוד זרם שזורם מכאן לכאן, אתם יודעים מה זה אמפר מטר צוות? יופי, יש דבר כזה מיקרו אמפר מטר צוות. אתם יודעים מה זה? זה אמפר מטר צוות שיש לו רזולוציה יותר גבוהה, יכול לקרוא זרמים הרבה יותר נמוכים מאמפר. אז אם אני לוקח עכשיו פה ואני שם כאן, אתה שם פה על המוליך הרקה הזה, אם יש פה זרם זליגה, אני מזהה. זאת אומרת, לא חסר כלים. זאת אומרת, לא חס ושלום קורה שעכשיו יש ניתוח, אתה אומר, טוב, אני יוצר את הניתוח, הניתוח הצליח, החולה מת, אין חיות כאלה. בסדר, יש אפשרות להחליף מערכות, יש בתוך חדר, בכלל, בתוך חדרי ניתוח, יש הגדרה מה זה חדר ניתוח, מיקום של כל דבר ודבר, מהמיטה והלאה, אזורים, כמו שיש באמבטיות, יש גם בחדרי ניתוח. מאוד מעניין. אז כמה זמן בעצם יש לך מההתראה שהוא אומר... מיד. ל-85, אתה צריך להחליף את זה עד הרגע שמגיעה לך את הקלה השנייה שבעצם נשרף כבר. אין דבר שנשרף. אתה רק תשמע התראה. אין דבר כזה לא לטפל. אז אני אומר, כמה זמן יש לך מההתראה? אין, הוא לא מקפיד. עד שזה... אתה, ברגע שיש לך בידוד, יש לך פריצה בבידוד, אתה מקבל התראה, לך תטפל.
אתה לא יכול לדעת, זה לא תשמע, פחת, אתה לא עומד את זה ככה. כמה זמן, כמה שיותר מהר, זה לא עוד חצי שעה. אנחנו מדברים על סטטים, יש בתי חולים, יש מרפאות, לא יודע. שוב פעם, אני אומר, כמה זמן? לא יודע להגיד לך כמה זמן, יש לך חשמלאי כונן, יש לך פריצה בבידוד, לך, חשמלאי כונן. אבל עכשיו זה אומר סתם אני יודע לך, נגיד, לא 85%. אתה צריך להבין, סף התראה זה לא אומר שאתה מתריע מתי שיש כבר סכנה לחיי אדם. סף התראה זה אומר, תשמע, זה כבר איזשהו סף, מפה והלאה מבחינתי זה כבר הופך להיות מאוד בעייתי. אתה לא מבצע את ההתראה שיש לך תקלה מוחלטת שמישהו הולך למות. אתה מבצע את התקלה קצת לפני. אז עכשיו נגיד לך אומר שיש פגיעה ב-80%. אנחנו עכשיו נצטרך לתת את התחתיים של פגיעה בבידוד. אתה לא... זהו. השאלה שלי, אם נגיד לך במתחל ש3% פגיעה ולא 15% של ירידה אפילו ל-80%, עדיין נצטרך לטפל בזה? שוב פעם, שיש לך התראה במשכוח, זה אומר שיש לך תקלה, אבל התקלה הזאת עדיין לא מסכנת חיי אדם, אתה נדרש לטפל בה. אוקיי, אתה צריך לקרוא את החוק, הוא מאוד מאוד מעניין מה שהוא כותב שם. עכשיו, כשאתה לוקח את זה, ואתה אומר, טוב, אני יכול לטפל בזה, זה אומר שאתה יכול לתת, איך אומרים, לאירוע להתמשך, ותוך כדי לבצע את הבדיקות שלך. אוקיי, זה לא אומר שעכשיו אם מישהו נוגע מת. המטרה של ההתראה זה להגיע למצב של להגיד לך, תשמע, אתה פה, עוד רכיב אחד או שניים שיפרצו לי, אני כבר בבעיה. בסדר? אז דברים שמחשבים אותם דרך אגב, לא סתם. אוקיי? ממש לא. הדבר הזה הוא ניתן לתכנות. אתה יכול להגדיר לו מתי לבצע התראה. בגלל זה מי שלא מיומן לא נוגע במשגוח. עכשיו אם אתה, אני אומר שזה לא יושב... זה יושב בלוח, זה יושב בתוך הלוח. אוקיי, ומה, מצפצף, כאילו... אז הדבר הזה... אנחנו לא כל פעם עובדים ליד הלוח. נכון, אז הדבר הזה בדרך כלל יכול להיות, או למשל בחדר, הדבר הזה בפנים, יש לו פה ממסרונים קטנים. אני יכול להתריע, תשמע, ברגע שיש פריצה בבידוד, סגור את הממסר הזה ואת הממסר הזה. הממסר הראשון ידליק לי איזה התראה צפצפה באיזשהו מקום, והממסר השני ידליק לי צפצפה במנורה. בסדר? משגוחים זה נישה מאוד מאוד יפה. לדעת לעבוד עם הדברים האלה, זה נישה מאוד יפה, יש הרבה מה להכיר, בגלל זה המקצוע שלנו מאוד מאוד מעניין. בכלל, בבתי חולים, הפס הרכות הזה הוא לא סתם פס הרכות, יש לו שם מיוחד. זה לא פס השפעת פוטנציאל, יש לו שם מיוחד, תקרא את החוק. יש לו שם מיוחד, הפס הזה נקרא פס PA. בסדר? זה השנה, וזו ההגדרה שלו, PA, לא PE ולא PEN, זה PA. יש לו חיבורים מיוחדים, יש לו מיקום מיוחד. בסדר? צריך לקרוא את זה. אתה מבין? וזה מה אני מנסה. פס הרקה. אז מה זה פה? פס הרקה. מה הנתונים של המשגוח? מבחינת אמפר או משהו? נתונים של משגוח זה לא בתפקיד שלכם. לא מוגדר לכם. יש המון סוגים של משגוחים, המון הרבה פונקציות והרבה וריאציות. אפילו אני לא בקיא בזה כמו שאתם חושבים. אם נקרא נדע? אם תקראו, נוכל להתקין את זה? על פי חוק אפשר להתקין את זה? אני אומר לך שזה סוג של נישה. שלום, כתוב שם סוג של נישה, בתים חכמים זה נישה, משגוחים זה נישה, גנרטורים זה נישה. דרך אגב, חבר'ה, דרך אגב, שבוע שעבר, אני חושב שדיברנו פה, לגבי גנרטור, אוקיי, שאתם לוקחים אותו עכשיו לטיול, ואתם עכשיו מניעים אותו, כן. חבר'ה, תשימו לב, אם אתם לא מעריקים אותו, אתם לא עושים לו הרקת שיטה. ואם אתם לא עושים לו הרקת שיטה, הוא הופך להיות סוג של זינת צפה. ואם הוא סוג של זינת צפה, אסור בתכלית האיסור לחבר יותר ממכשיר אחד בלי משגוח. וזה מה שאנשים לא יודעים. כמה אנשים הולכים עכשיו עם גנרטור, והם מחברים לגנרטור, מחברים לו מקרר, ומחברים לו מנורות, ומערכת שמע. מה זה? שם יש הרקת שיטה. יש הרקת שיטה. אבל זאת אומרת, הדברים באמת שזה מאוד מאוד נפוץ. היום בכלל, תחשבו בהיסטריה שהייתה בשנה האחרונה. אנשים קנו גנרטורים על ימין ועל שמאל. והם חשבו שאתה קונה גנרטור, ויאללה, החיים שלך תותים, אתה לוקח את זה, אתה מחבר את זה שקע תקע אפילו לאחד התקעים בבית, ויאללה, כולנו שמחים, שמחה וששון. תעזבו את זה שאסור לך לחבר את זה לתוך תקע של בית, כי זה מפגר לגמרי, כן? כאילו רצו... דלק, לא? מה זה? לא, מישהו אמר, תשמע, אני מפעיל אותו, אני אקח אותו, ואני אחבר לו, במקום זה אני אחבר לו תקע, ואת התקע אני אחבר לאחד השקעים בבית, והשקעים האלה יחשמלו לי בבית. וואלה חזק. וואלה חזק, נכון?
אבל תגיד לי, זה לא בעיה? תחשוב, לא, חזק, לא בעיה. לא, תחשוב שאתה מחזיר לחברת חשמל זרם. אתה לא מחזיר, אתה לא. כרגע במלחמה, הפסקת חשמל. בדיוק, יש לך הפסקת חשמל. עזוב, יחזור החשמל, יהיה פיצוץ. יפה. אז אתם רואים שיש פה קודם כל כמה דברים. קודם כל, כשאתה מדבר על גנרטור, אז אחד מהדברים שמאוד בולטים בחוסר ידיעה, כי אנשים לא אנשי מקצוע, אוקיי? אבל מי פעם קנה גנרטור, שלקח אותו לטיול לזה, וראה מדבקה על הגנרטור, לגנרטור אסור, בתכלית האיסור לחבר יותר מצרכן אחד. הכתוב מישהו ראה פעם דבר כזה? לא. אז מי שיש לו מזל והוא מחבר רק איזה בוקסה, אוקיי, שבדרך כלל ב-99% הבוקסה היא כמעט בידוד כפול, למרות שהגב שלה הוא צלעות מתכתיות, שמסוכן לגוע בזה. אבל תחשבו שבן אדם יכול לחבר גנרטור, לחבר שני מוצרים, וחוסר מזל יעשה את שלו. אוקיי? מגנרטור אפשר להתחשמל. גנרטור שאתה לוקח אותו איתך, אתה צריך לבצע לו הרקת שיטה. גנרטור הוא שיטה. לא ביצעת לו הרקת שיטה, אתה בסוג של זינת צפה. אז אם אתה מחבר מוצר אחד, אין בעיה. אתה נקרא כמו שנה עם הבדל, לא יקרה לך כלום. אבל אם חיברת יותר משני מוצרים, 3 מוצרים, אתה כבר בבעיה, אתה בזינת צף, אבל אתה לא להתחשמל ולמות. אותו הרקת שיטה הזאתי, אמרנו לא מגנה מפני חשמול. הרקת שיטה, התפקיד שלה זה להגיע למוצר... ללולת הקלה. לייצר לולת הקלה. יופי. אז מה מגן עכשיו אם יש... אז יפה. אז אם עכשיו אתה לוקח את הדבר הזה, ויש לך עכשיו, לצורך העניין, אתה עושה לוח קטן, כמו שצריך. לעשות את זה, עד כדי כך? יש פעמים שעושים את דרך אגב. עושים את הלוח מהגנרטור. אתה מבין? עושים. מה הבעיה? איך כאילו לא... אף אחד לא עוקף את זה? לא. כאילו גם אני, דרך אגב, שקניתי גנרטור גדול. הבית ושאלתי אותך. הכפיל שלו, הוא עשה וידאו על גנרטור, שהוא מראה איך אפשר וואי, אני חייב לראות את זה. איך צולים נקניקייה בגנרטור. רגע, אני מחבר רק מוצר אחד, כבל מעריך ועם תוף כזה עם מלא מלא שקעים. לא אמרת כלום. שלום, שנייה, אם אני לוקח גנרטור, נכין לו לוח עם ראשי, פחת והכל, ואני אחבר אותו לראשי והפחת, אין בעיה. תעשה הרקת שיטה. לא, מה זה הרקת שיטה? אני לא אחבר לאדמה. לא, בלי לחבר לאדמה. אז מה עשיתי? לא עשיתי כלום. למה? לאן לקפוץ? אבל אין לכם תקלה עכשיו. לאן הוא ילך? אם יש לך עכשיו תקלה, קצר בין פאזה לגוף, זרם צריך לזרום דרך האדמה לכם בחזרה לגנרטור. לא עשית הרקת שיטה לגנרטור, תפס ללמפה, מה אתה רוצה? אבל... איך אפשר לעשות לו הרקת? מה, ניסה אלקטרודה? כן, מה, אני אתחיל להסתובב עם אלקטרודות? בגנרטורים, גנרטורים שמוכרים ב-2,000, ב-3,000 שקל. לגנרטור יש מחבר הרקה כזה קטן. כשאתה לוקח מוליך הרקה, ואתה צריך לחבר אותו לאדמה עם אלקטרודה. ואני עכשיו ב-2017. איך אתה עושה את זה? אתה לוקח את זה ומחבר את זה לפס הרקות בלוח, כי הרקה מחוברת ליסוד. זה הרקת שיטה. מה יקרה פיזית? שלום. מה? לא אומר שאתה מחבר אותו דוך לאדמה. אני מנסה... הבית שלך, יש לך פס הרקות? הפס הרקות... בפס הרקות הזה מחובר לאדמה? כן. יפה, אז תקח את הגנרטור, תחבר את נקודת המרכז של הגנרטור, תחבר אותו לפס הרקות. אבל אם אני בטיול בכנרת, מה אני אחבר את זה לים? חבר, השפעת פרינציה. מי יתחיל לדפוק? אני אסתובב עם... חייב, אבל שלום, אני לא מצליח להבין. חבר למעקה של הכנרת. הרקת שיטה, עכשיו יש לי את הגנרטור ואני לא עושה את זה. מה קורה פיזית? מה קורה? אתה כרגע נמצא במצב... זה חשמול? לא. מה שקורה, אתה נמצא כרגע במצב שיש לך זינת צפה. זינת צפה, זה IT. אין לך הרקת שיטה. כי אני אומר, גם אם יש הרקת שיטה, בסוף זה לא יגן מפני חשמול. למה לא? זה מה שאמרת. אם אתה שם הרקת שיטה, כן. אתה לוקח לוחון קטן... עזוב, בלי לוחון. אז לא שווה לעשות כלום. לא ראיתי אף אחד שלוקח לכנרת מה לעשות? כואב הלב, אחי, אבל זה מה שאתה לא מבין. בשביל זה אנחנו צריכים להבין שאנחנו אנשי מקצוע. כן, וצריכה אותה מודעות. אני יכול להגיד לך שאני מכיר מהנדס, שחשב... אתם מדברים תוך כדי, נו. בראש גדול. והוא מה שהוא עשה, הוא פשוט הכין ערכות. יש מישהו שעושה את זה, מוכר את זה. עשה ערכות לגנרטור. אתה רוצה להשתמש בגנרטור, כן, אתה לוקח את זה. אתה מחבר את זה לגנרטור, וכל המוצרים שלך, אתה מחבר לקופסה קטנה. זה פחת מוזנה, משהו, כאילו, סתם לנו בכיבוי יש את האחד מזה ודופקים אם אין לך לאדמה. הרקת שיטה, תשים מיליון פחתים. זה לא יעזור לך, כי אין זרם זליגה כלפי האדמה. זה ברור, כן. יופי. אם תשים שנה עם הבדל, זה גם לא יעזור, ומשגוח גם לא יעזור, אני חייב גם... אבל אם אתה שם שנה עם הבדל ומשגוח, לפחות תהיה לך התראה שיש לך בעיה, זה כבר התחלה. אתה הולך לכנרת, אתה דופק אלקטרודות? אני אגיד לך את האמת שמעולם לא השתמשתי בגנרטור.
למה? לא קניתי, אני לא איש גנרטור עם אנוכי ולא מסיבות ולא עמיים. לא, מה, בשביל זה, פשוט צהריים בערב. מה זה? בשביל מה? אתה לא עושה קמפינג. סולארי. שלג בירושלים, אני מפעיל גנרטור בחוץ, מכניס פנימה כבל, שם פלורסנטים. בדיוק יש לו כמה מצברים במקלט. אבל אני ודיתי שהפלורסנטים זה רק עם 2. זאת אומרת, ללא הרקה. אבל חבר'ה, שימו לב, משהו מאוד מאוד חשוב בנושא של גנרטורים, כי מישהו אמר. חבר'ה, תשימו לב, אם אתם עכשיו מחברים גנרטור לבית שלכם, הגנרטור אמור לשמש כשיטה חלופית, נכון? כן. כשיטה חלופית. במידה ועכשיו חוזר החשמל, ואתה לא נותק את הגנרטור, אתה עלול לעשות שם חגיגה, שמחה וששון. כי אתה לא יודע אם הגנרטור יהפוך להיות ספק או צרכן, אתה לא מי מנצח. אז יפה, אז בדרך כלל במקומות כאלה, גנרטורים, כשאתה מחבר אותם יש להם מערכת החלפה או ידנית או אוטומטית. בסדר? שכמובן המערכת האוטומטית, ההגדרה שלה בחוק זה שאתה חייב לעשות השעיה של 5 שניות בין החלפה מגנרטור לחברת חשמל וההפך, כדי לוודא היעדר מתח. מה זה? נלמד את זה טיפה. בהמשך אתה תלמד איך מכינים מערכת כזאת, היא מאוד פשוטה. נכון, יש לך שהוא מעביר בין גנרטור ודבר כזה, גם אתה עושה את ההרקה? כן. בלי קשר שהוא מתחבר ללוח וזה. הוא לא מסתמך על הבית. אחד אפשר לומר, המקרים שבהם בודקים הם בשיא העבודה שלהם. זה מתי שיש הפגנות, ומתי שיש תערוכות, ומתי שיש זה. למשל שאתה עכשיו רוצה להעמיס סתם דוגמה, דוכן באיזשהו מקום. אז העירייה אומרת לך, אתה רוצה? תביא לי שהוא בודק שהמתקן שלך תקין לשימוש. ואז מגיע בודק, והוא בודק את השיטת, אם יש לך, איך אתה מקבל הזנה, אם אתה משתמש בגנרטור, ואם יש לך הרקת שיטה, ואם אין לך, אם יש לך משגוח ואין לך משגוח. כל הדברים האלה. זה תפקיד של בודק. מישהו שהוא כבר אוטוריטה. בעזרת השם, קרוב אצלנו ואצלכם. בסדר? עכשיו, אם יש לי גנרטור, ואני מחבר עליו, אין בהם טוב, ואני מחבר לשם רק מוצרים עם בידוד כפול. אז אין בעיה. אין בעיה. אתה יודע, כל דבר יש לו את בסופו של דבר יש לו את הסוף. כן, אבל כל דבר... אבל אפשר. כן. חבר'ה, אז תשימו לב, אנחנו דיברנו כרגע עד עכשיו, לפני שאתה הולך, נאמן. דיברנו על 3 שיטות, שזה שיטות מוערקות. הרקת הגנה, איפוס ומפסק מגן, מפסק ממסר פחת. דיברנו על בידוד מגן, אוקיי? שזה בעצם בידוד כפול, מעטפת שעשויה מבידוד מוגבר. דיברנו על שניים מבדל, ודיברנו על זינת צפה. סגרנו כבר 6 שיטות הגנה בפני חשמול. מה השיטה האחרונה והחביבה? אתם יודעים? מתח נמוך מאוד. מה זה מתח נמוך מאוד? תשתמש במתח שאינו מסוכן לחיי אדם. קרי, מתח שלא עולה על 50. בסדר? 50 וולט? לא. זה פעם אני נתתי לזה ראשי תיבות, תזכרו, אוקיי? רשת. כן. מאז אמבש. אני זוכר את זה שעשיתי את זה. אז יש לכם פחת, טיפוס, הגנה. 3 שיטות מוערקות. בסדר? פחת, טיפוס, מה זה הדבר הזה? זה ראשי תיבות, לזכור על 7 שיטות הגנה. כן, לא, זה כל 7 השיטות בראשי תיבות. כל השיטות. כי זה גם מצחיק וזה גם נחמד. אז פאה זמבש, פאה זה פחת, איפוס, הגנה. רבנו בנדה נתן בהם סימנים. כן, ככה קוראים לזה, הרשב"ד נתן בהם סימנים. בסדר? אז יש לכם פה זין, זה זינת צפה. מם זה מתח נמוך מאוד. המצאת את זה? כן, ניסיתי למצוא איזה משהו כזה מצחיק. שלפתי להם את זה ככה וזה. ב' זה בידוד כפול. ושניים? ושים זה שניים מבדל. היה לי בחור אחד שפעם אחת באחת הבחינות, זה יושב יש לגנה בפני חשמול, זה בטח, פאה זמבש. מה? מה זה? תופס לך, פאה זמבש. תזכרו, זה מאוד עזר.
נשמע כמו איזה משפט בפרסי. קללה שאתה שם ברמזור, כשמישהו חושב לך. שיהיה לך פאזל. מה זה הגנה שלנו? פאזל בש. חברים, צריך לכם לדרך בשבילכם. מה זה מתח של 50? זה מתח של 50. ברוך אותך אל. אבל חבר'ה, גם במתח נמוך מאוד אסור בשום פנים ואופן לחבר הערקה. אבל אין דברים כאלה. בטח גם. אין כיסאות. חברת חשמל כי הוא בא להריק את ה... להרים את הכיסאות אמרו, מה? כן, כן. איזה קופסאות? כיסאות. זה לחצני תא. שייך להיות בחוץ. אוקיי. להריק אותנו? אז תשתמש בשיטה של הפאזל בש. אתם בדיסי שם, לא? אתם בדיסי או איזי שם? אתם באמת דיסי או איזי? לא, סיימנו. שתגיע לבית היום. אתם בדיסי? סיימנו, אתם תגיעו בשעה 11. יאללה, ליטו, תודה רבה.